אוקיי, יש אנשים בחו"ל שחושבים שירושלים צריך להיות העיר העתיקה צריך להיות עיר בינלאומית על שליטה של נגיד, לא יודע. מה דעתכם? ממש לא. ממש לא? ממש למה? לא. ניתנה לעם ישראל, היא שייכת ליהודים, שלנו מאז ולתמיד. אפילו האזורים של הערבים. מה אכפת לך מהאזורים של הערבים? לא שאכפת לי מהם, אבל זה אזורים שלנו. צריכים להיות תחת שליטה ישראלית. למה? מי הסבר? קודם כל, בגלל מצב ביטחוני. זה דבר ראשון. ודבר שני, זה... רגע, למה לא יכול לשלוט מצב? הם לא הוכיחו את עצמם. הם לא הוכיחו את עצמם. שיש אנשים שאומרים שהעיר העתיקה צריך להיות בינלאומית, שטח שלטון בינלאומית. מה דעתך? לדעתי זה נכון, כן, אני חושבת שיש משהו שאי אפשר להתכחש לכך שגם הפלסטינים נמצאים שם, וכיום המצב הזה שבו מפחיד להסתובב הוא לא מצב, ונכון שזה בשליטתנו, אבל למעשה אנחנו פחות נהנים רגע, למי זה מפחיד להסתובב שם? אותי כישראלי. בגלל שפלסטינים יכולים לדקור אותך, זה מה שאת מתכוונת? המצב הזה הוא, אני חושבת שהוא, אני זוכרת לפני 30 שנה שהייתה תחושה אחרת, הסתובבנו בעיר העתיקה בלי חשש, היום זה לא כך. אז את אומרת שהביטחון הישראלי כנראה לא עבד כל כך. אין תחושת ביטחון, אין היום תחושת. אז אולי מישהו בינלאומי כן יעשה את זה. אולי, אם המתח שם ירד, אולי אם תהיה הסכמה על העניין הזה. אני לא נאחזת בעניין הזה שזה חייב להיות שלנו. על השאלה האם להפוך ירושלים לעיר העתיקה, לא, אם להפוך אותו לעיר בינלאומית, לא. למה לא? נשאיר אותה כמו שהיא. למה זה כל כך טוב ככה? חשובה לכל הדתות האלה, למוסלמים חשובה העיר העתיקה שלהם, תשאיר אותה ככה עד שאנחנו נכבוש אותה חזרה, נקים של בית המקדש. זה מה שאתם חושבים? אבל מה עם המוסלמים שהם לא מסכימים לזה? הרוב משא ומתן. משא ומתן. אז מה המשא ומתן לעשות מה? זה יישאר שלנו, זה לא משא ומתן. זה עניין. לחשוב קצת, זהו. שלא תהיה בינלאומית, שתישאר כמו שהיא וזהו. אוקיי. לא כנסו לפה זרים. שלא כנסו זרים. מה רע בזרים, כאילו? שישלטו פה. שהם לא. למה כולם נגד זה? הרבה נגד זה. ישראלים, זה עיר הבירה שלנו, שלא תהפוך עכשיו בינלאומית. אתה רוצה את... הבריטים רוצים את לונדון בינלאומית? מה את חושבת על הרעיון לעשות ירושלים כעיר בינלאומי? העיר העתיקה. לא נראה לי מוצלח. למה? כי אני לא חושבת שזה יעבוד. מה יכול להיות, מה יכול להיות רע בזה? אני פשוט חושבת כאילו שאין עם מי לדבר. זה לא יעבוד. זה לא יעבוד? בכלל. מה דעתך אם נהפוך את ירושלים, העיר העתיקה, אני מכוון, לעיר בינלאומית? שלילית. למה? כי זה עיר של יהודים. אבל מה אכפת לך אם נגיד שהאום שם או... לא, היא כרגע בינלאומית. יש את כל העדות שם. אין צורך להחליף בעלי בית. נגיד שרק החיילים של לאומי יהיו שם, אבל עדיין בתוך זה עדיין נשאר ישראל. מה? זה לא יעבוד פוליטי? לא, אני אומר, אתה הולך לראיין את הפוליטי. אני חושבת שסטטוס קוו כמו שעכשיו זה בסדר. אפילו שחצי מהעיר, הערבים, פלסטינאים, לא מסכימים. אפילו. אוקיי. אז השאלה פה זה האם כדאי שירושלים יהיה עיר בינלאומית? זאת אומרת שיהיה נגיד שיהיה אחראי על העיר העתיקה. לא, ממש לא. חד משמעית לא. למה? זו השאלה. אנשים בחו"ל לא מבינים למה. ירושלים היא בירתנו, אוקיי. ואנחנו יכולים לחיות בשלום גם ערבים וגם יהודים, ויש לנו מדינה שחיים בה עם כל הצבעים וכל המינים, וזה תענוג אמיתי. וירושלים היא עיר הבירה שלנו. כמו שבכל מקום אחר יש לך עיר בירה, בכל מקום באים אנשים ואומרים לך לא, עכשיו אני רוצה לתת את זה לערבים את העיר בירה. נראה לך הגיוני?
אבל חצי מהעיר זה הערבים, פלסטינאים, שאומרים שזה גם העיר בירה שלנו. אז אנחנו חיים ביחד איתם יפה מאוד בשלום. יש לפעמים פה ושם דברים לא לעניין. וזהו, מעבר לזה כלום. אני רק רוצה להוסיף, ההיסטוריה הוכיחה שרק בשלטון של מוסלמים או נוצרים, אף פעם לא היה חופש לכל הדתות, כולל דת ישראל. ודווקא בשלטון ישראלי, תחת מדינת ישראל, יהיה חופש ביטוי לכל הדתות. נכון. וזה מה שקורה היום, וזה הוכחה. אז הדאגה שלכם שנגיד שזה שאחראי על זה, אז פתאום יהיה אסור ליהודים להיכנס אי אפשר לדעת, כן? אי אפשר לדעת מי מנהיג את האו"ם, איזה החלטות יביאו. מחר יגידו רק 20% יהודים. אנחנו לא יודעים, זה שליטה שלנו. אנחנו נלחמנו להגיע למדינה הזאת, נלחמנו על העיר הזאת, וזה המורשת שלנו גם לדורות הבאים. אנחנו נקודה במפה, וכולם רוצים את הנקודה במפה הזאת. יש עוד מדינות, לא רק אנחנו. Do you think we should, can we make it, Jerusalem, the old city of Jerusalem, an international city run by an international force? You know what to ask me, what? I'll tell you what. The mind said we need to, but I'm really sentimental for Jerusalem, and I don't think that an international city run by an international government, as I see in the UN, going to take care of the Jewish people, and it's not going to take care of the Jewish people and Israel, and it's not going to take care of maybe also the Christian, because it's going to run by foreign interest. And I think Israel know how to make Jerusalem really the old city, as one that lived there for 1 year. Israel. You used to live there. You lived there for a year? Not in the old city, but I really love the old city, and I travel everywhere I can in the old city, also in the Muslim quarter. And Israel know how to take care she know how to make an autonomy for all the religions inside the religious people, the sacred places, as you see in the Jesus tomb, and as you see in a lot here in Nazareth. Mosque. No, in the tomb of Jesus in the Jewish quarter, and as you see in the Church of the Holy Sepulchre. Yeah, I know only the name in Hebrew. Okay. So I knew one time I traveled there and I met a police officer that he really described everything, and Israel is really tolerance for all the religions inside the old city. And you don't think an international body will be tolerant towards Jews or Christians? I don't think it will be tolerant, because as you see now, I see in the UN a lot of suffering in Syria and in a lot of countries in Africa and in the Arab countries, and everybody talking about Israel all the time, and everybody say that Israel don't care about the Arab people, and it's not true. And also I'm a right-wing person, and I say that to you because I live near Gaza, and we have a lot of workers from Gaza, and people say it's not what people think about us, it's on what the UN said, it's a lot mixed with the foreign interest, and it's not international capital won't be able to do anything because it will have foreign interest. What do you think of the idea of making Jerusalem an international city controlled by, let's say, the UN or a foreign army? What I think about it, I could understand the idea why someone would want that. It's hard for me to answer because I wouldn't get affected by it because I live in Sweden and no one gets affected by it, but there would be more people coming, visiting Jerusalem, more tourists, everything. I think it could work, but I'm sure there's a lot of Israeli people that would have opinions about it. Okay. Do you know why? Can you think of why they would be against it? I'm sure a lot of people wouldn't be against it, but they would feel not that it wouldn't be comfortable. It wouldn't be like before, and they would be
feel weird about everything changing. Okay, it's a change. It's true. Yeah, just a change, I guess. Yeah. Hey guys, if you want us to come here to Palestine to learn more about what Palestinians think and see gorgeous pieces of fruit, please help us by subscribing, donating to the project so we can come even further.